יצאנו לטיול הבייקפקינג הראשון שלנו ever. נסענו איתמר ואני, אבא ובן, לטיול בר מצווה, אבל מהסוג שלא חוגגים באולם עם קייטרינג, אלא הולוקף של אופניים, בטבע ובטבע העירוני. רצינו לצאת למסע של חופש, רצינו מרחק, ובעיקר רצינו לצבור חוויות על כלי שאנחנו רגילים אליו. כלי שיודע לקחת אותנו למקומות הכי יפים שיש. אז יצאנו לדרך כשאנחנו בטוחים שהכל סגור והכל תחת שליטה, בלי לדעת שבקרוב מאוד המוטו שלנו, No plan is the plan, ושדווקא השיבושים הם אלו שייצרו לנו את הסיפורים הכי טובים. אז ניסחנו יעדים, איתרנו נקודות על המפה, וחיברנו מסלול על הנייר לחצות את האלפים ממינכן למילאנו על גלגלים, דרך הוויה קלאודיה אוגוסטה. ארגון והכנת רשימת ציוד לטיול מורכב כזה ולוגיסטי בגדר חובה. קחו את הזמן לתכנן כל פריט לפי תרחיש אופייני. סידרנו את הציוד שהקל למעלה והכבד למטה. כל מה שאפשר כבר להעמיס על השלדה בשלב זה הוא ממש כדי לחסוך בעבודה כשנמצאים כבר בחול. רשימת הציוד המלאה היא רשימה די אינדיבידואלית ותמיד כדאי להתייעץ עם הצ'אט כדי לעורר ציוד שכדאי להביא. לי עזר מאוד לארגן קטגורית על הרצפה כדי לראות שהכל נכנס. זה זמן טוב גם לצלם מסך ולהתחיל לנסח רשמץ משלכם. כדי לקחת את הזמן באריזות ולפצפץ את האופניים להגנה בהסעות. ולארגז התקנתי גלגלים פשוטים כדי שיהיה קל לסחוב אותו ולהעביר אותו בטרמינל. פה מכנסיים ועוד בגדים, פה בעצם כל הבגדים, בגדים למחר, אופניים בפנים, וזה כל הציוד. דברים קריטיים, מכשירי קשר, גרמין, כבלים, מטען, פאורבנק, פנסים, הלפטופ, מצלמה וכל השיט של המצלמה, משקפיים, מנעולים, זה צריך להתקן על הכידון, כל תחזוקת האופניים בתמונה אחת, אז ניפוח, החלפת טיפול בפנצ'רים, מנגנון רצ'ט של הנאווה, כלי X8 כדי להוציא את הפדלים בכוח, שיהיה הרבה מנוף כל האורך, שתי משאבות חשמליות, משאבה אחת ידנית לגיבוי, זה מסקינג טייפ, חבלה, שארוז פה על הכרטיס הזה, ספייסרים, כמובן משאבת בולב הכי חשוב, תמרוקייה, כל הדברים שקשורים להיגיינה, זהו, קסדה איתמר, קסדה אבא, כפפות, אפוד זוהר בצבע של קרונוס, וזהו, כל התיקים האלה עוד מעט הולכים להתמלא בכל הציוד הזה, והכל ייכנס פה פנימה. היה פה גם די הרבה בלאגן עם האופניים שאיתמר. הייתי צריך לפרק את המעביר האחורי, וכמו שרואים יש פה צינור קשיח, שנועד להגן על פגיעה או לחץ שיגיע מהכיוון הזה, כדי שכל המשולש האחורי לא יקבל לחיצה פנימה. די צפוף, כל האוויר יצא מהבולמים, כדי שהאופניים יתפסו כמה שפחות פוטפרינט בתוך הארגז. היה ממש המינימום שבמינימום. וחוץ מזה, בכל אופניים יש פתקית, במקרה שזה ילך לאיבוד, עם הפרטים שלנו, שנמצא ממש כאן. כל ארגז מקבל את הפרטים שלנו פה, וזהו, הולכים להכניס את הכל, והולכים לנסוע, יואו! יאללה. טוב, אז האופניים נכנסו לתוך הארגז. מה ששמתי פה זה שני התיקים של המזלג שבעצם מחזיקים את הגלגל המרוכז באריזה. הפרדות מאוד מאוד חשובות, וכמובן יש פה עוד איזה ארגז של שוקית שנכנס על מנת פה כדי להגן, ותיקה פה בעצם תתפרס על כל האזור הזה ותגרום לזה לא לעבור ישירות לאופניים. אזורים בולטים כמו המגדל לזה, שנמצא פה הסטם, קיבל די הרבה יחס עם המון פץ כזה שסופג זעזועים, ותיקים שנכנסו לפה, מה ששמתי בהם זה בעצם כל מיני דברים שסופגים זעזועים, כמו כפפות ובאפים, והתיקים פה כבר מלאים, מה שאפשר למלא בעיקר בבגדים. חשוב מאוד לציין
אין פה שום דבר שהוא בסגנון דאודורנט, WD-40, כל מיני דברים כאלה, כדי שהשיקוף לא יציג דברים שעכשיו בגללם צריך לפתוח את כל הארגז. השרשרת היא שמה למטה, נשארה בדיוק במקום הקבוע שלה, לא הוצאתי אותה, לא ראיתי שום צורך, אבל את המעביר העברתי להילוך אחד הכי גדולים, על מנת שהכלוב שלו, הכלוב יהיה כמה שיותר צמוד לגלגל. אוקיי, זה פשוט פחות בולט, פחות סיכוי שהוא יקבל מכה. וזהו, זה איתמר מתעסק עם הגלגלים שלו. זהו, לפני שאיתמר, היו צריכים לפרק שני הגלגלים, כדי שייכנס לארגז הזה, ועד כאן, so far, so good. יואו. נחתנו במינכן וישר התחלנו בתהליך הרכבת האופניים. תפסנו לנו איזושהי פינה, ביקשנו רשות להיכנס ופשוט התחלנו להרכיב את כל האופניים ולנפח את הבולמים וכל מה שצריך כדי שהעסק יהיה אופרטיבי, שנוכל לעלות על הרכבת הבאה. טוב, אנחנו ב-80% הרכבה. כל מה שנשאר זה רק לנפח את הגלגלים ולצאת החוצה לרכבת, לקוות שאפשר יהיה לעלות עם האופניים לרכבת. בואו נקווה שזה יקרה. זהו, בכל אופן, הבאנו מלא ממתקים. מלא. צריך עכשיו לסחוב את כולם איפשהו, וואו. ורצועות כמו זבל. כן, זה פרייסלס הדבר הזה. צריך את זה בכל מצב. איזה יופי. איזה יופי. איזה דבר יפה. אז סיימנו להרכיב את האופניים, משם המשכנו לרכבת, ואני חייב להגיד שהחוויה של נסיעה עם אופניים ברכבת היא פשוט מצוינת. גרמנים ממש מסבירי פנים שזה מגיע לאופניים בתשתית בתחבורה ציבורית. הגענו למלון, לילה ראשון, יצא לנו זמן קצת לנוח כדי להתחיל את הטיול עם כוחות חדשים. כמובן, חננה כמוני, הדבר הראשון שאני בודק זה את המהירות של האינטרנט, שהיא ממש לא רעה. לשמחתנו אפשרו לנו להכניס את האופניים ישירות לחדר, זה היה ממש כיף. בוקר טוב, היום הראשון ממינכן, יום הראשון לטיול, העמסנו את האופניים ויאללה, הגיע הזמן לתדלק, שנייה לפני שאנחנו יוצאים, אכלנו ארוחת בוקר מדהימה שלחו אותנו מהמלון והתחלנו את הטיול. יצאנו לרכיבה הראשונה שלנו ברחבי מינכן ולתחילת הטיול על האופניים. תרבות האופניים באירופה ובפרט בגרמניה זה נושא שאני הולך לדבר עליו כמעט לאורך כל הטיול. פה אנחנו רואים בעצם את המרחב העירוני של הגרמנים, הוא פשוט מיועד להולכי רגל, כל כך מסביר פנים. התחנה הראשונה שלנו הייתה החנות של קניון, החנות הרשמית של האופניים שאנחנו נוסעים עליהם. לצערנו החנות הייתה סגורה, אז הצטלמנו מבחוץ. אבל אז קרה משהו נורא מעניין. קיבלנו הצצה לחנות של קניון, חנות סגורה, אבל הכניסו אותנו כי אנחנו שושוויסטים ישראלים. אנחנו לא רואים בעיניים, אנחנו באים, נכנסים, אומרים שלום, הלו, אפשר להיכנס? לא, אבל תן לי לשאול את המנהל. טיק טק, לחיצת יד, ואז אנחנו צריכים כמובן להיות השגרירים כמובן, אבל זה עובד, אנחנו בפנים. שומע. אתה רואה מה להגיד, תשתיות האופניים פה, פשוט דבר מדהים. לא הכל צבוע ומסודר, אבל כמעט בכל מקום יש איזשהו בין מטר ל3 מטרים,
של מסלול אופניים שמפריד את התנועה. כבוד אדיר בין נהגים לבין רוכבי האופניים. מה שאפשר גם להגיד על מינכן שיש פה מלא מקומות שהם בשיפוצים, זאת אומרת כל הזמן משנים. מעדכנים, צובעים. הרבה מהשבילי האופניים פה הם בצבע של אספלט ירקרק. הם שפכו פיגמנט לתערובת שמאפשר לרוכבים לראות יותר טוב את המסלול. ולאט לאט הם בעצם מרשתים את כל העיר בשבילי אופניים. מה שמגניב לראות זה שבאזורים של מפגשים שצריך לקבל החלטות מהירות, הם צובעים את זה באדום. עכשיו זה יום שני. יום שני במינכן, העיר מנומנמת למדי. אין הרבה אנשים ברחוב, זה נראה כמו שבת אצלנו. והנה האדום שדיברתי עליו. באזורים שהם צריכים להכריע, לקבל החלטות, שיש טראם, אז הם מסמנים את זה באדום. יפה מאוד. תשמע, אם יש משהו שהגרמנים אוהבים, זה חוקים. אם יש משהו שהם אוהבים יותר, זה לאכוף את החוקים האלה. אז חזרה למסלול. איזה יופי, הארכיטקטורה פה מדהימה. תסתכל, ספיישלייז מיוניקס. הנה, זה החנות. המשכנו את השיטוט שלנו ברחבי מינכן, ונסענו לכל מיני מקומות שעניינו אותנו. כמו למשל זה, מקום שבו מגיעים אליו גולשים, ופשוט גולשים על הגל הזה שנוצר שם בהמשך, פשוט ישבנו באחד הסטארבקסים שם, אבל תסתכלו איזה יופי, איזה כיכר עירונית גדולה ונחמדה יש שם, וזה כאילו, זה לא איזה כיכר חשובה, זה סתם כיכר, אבל היא יפה, וזה מגניב לראות את זה כל פעם מחדש. מלא נהרות, נחלים. אצלנו זה נהר, זה אפילו הרבה יותר רחב מנהר הירדן. כל הזמן יש תחושה שכאילו השארנו את המזוודות במלון וצריך ללכת לאסוף אותן וזה, אבל לא. הכל עלינו. הכל נמצא על האופניים, לא צריך ללכת שום מקום. אנחנו פה בתחנת הרכבת המרכזית של מינכן, וכמו שאנחנו רואים, ערב יום השואה, גרמנים ורכבות זה דבר מדהים. ועוד ממש דקה אנחנו חוצים את הגבול מגרמניה לאוסטריה. כמו שרואים זה בעצם גבול ללא גבול. כל מדינות השנגן בעצם מקיימות איזושהי אמנה, והנה בזה הרגע, ממש עכשיו חצית לאוסטריה, עכשיו זה האוסטרי. טוב, אז הגענו לאינסבורג, עיירה באוסטריה, ועכשיו מה שהולך לקרות זה שאנחנו הולכים לנסות למצוא איזושהי מסעדה, לשבת לאכול, ואז במסעדה עצמה אנחנו נסגור את המלון שאנחנו נשם בלילה. אבל הטייק-אווי של השיעור הנלמד פה בעצם, זה אנחנו בעצם לא מתכננים את השהייה הבאה שלנו, אלא שאנחנו נמצאים כבר בה. זאת אומרת, הטיול הזה הוא טיול שאין בו ודאות של 100% לגבי הכל. ואנחנו בעצם תוך כדי תנועה אנחנו ממציאים את עצמנו מחדש ומטפלים בתקלות. יש לא מעט סטרס בסיפור הזה, אבל אם מנהלים את הסטרס הזה כמו שצריך, מקבלים את הוודאות שרוצים וממשיכים משם הלאה. שמש ראשונה בטיול. יו! אינסבורג, אוסטריה, נהר האין. האופניים שלנו יותר יפים מאיתנו. פשוט מדהים. רק בעמידה של כמה דקות פה, עברו פה כמה עשרות רוכבי אופניים. וזה עוד עיירה ככה חצי כוח. מגניב לאללה. אחד היתרונות הכי גדולים של לנסוע עם אופניים ורכיבה באירופה זה פשוט שאפשר להשאיר את התיקים במלון ולצאת לשוטטות בעיר ולעבור דרך כל מיני מקומות מגניבים, כמו למשל פה שראינו גרפיטי שאמן גרפיטי ביצע ממש באותו רגע שעברנו שם, זה היה נורא מגניב לראות את זה.
החלטנו לסטות קצת מהמסלול כדי לעלות על אטרקציה מגניבה שנקראת Top of Innsbruck. זה רכבל שבעצם עולה ומטפס בשיפוע מאוד מאוד חד לגובה של 2256 מטרים מעל פני הים. אינסברוק היא אמנם עיירת סקי ובחורף היא ממש פורחת, אבל בקיץ היא הופכת להיות גן עדן לרוכבי אופניים ודאוניל שיורדים את המסלולים היבשים. מקום מגניב מאוד. מאינסברוק היפה התחלנו את המסע שלנו לעבר נקודת ההזנקה הראשונה של הוויה קלאודיה אוגוסטה, וכדי להגיע לשם היינו צריכים לתכנן מעבר בין רכבת, אוטובוס ואולי גם שאטל. זו הייתה משימה לוגיסטית קצת מורכבת, אבל לא יודעים עד שלא יוצאים לדרך. וזהו, מאינסברוק אנחנו ממשיכים לתחנת הרכבת, משם אנחנו נצטרך לקחת כנראה גם אוטובוס ושאטל שיקח אותנו לנקודת ההזנקה של הוויה קלאודיה אוגוסטה. מנקודת מבט של אדריכל וגם של רוכב, התשתיות האזרחיות מאוד מאוד מרשימות. זה יפה לראות איך המקומיים מגשרים על הטופוגרפיה הקשוחה באמצעות אופניים חשמליים. ברכבות באירופה צריך לרכוש כרטיסים גם לאופניים. בדרך כלל זה עולה משהו כמו 3 יורו. ואז מקבלים מקום ואפשר לקשור את האופניים עם חגורת בטיחות. הגענו ללנדק, העיר האחרונה, לקראת נקודת ההזנקה שלנו. בשנייה לפני הזינוק אנחנו רוצים לעלות לאוטובוס, אבל נתקלים בבלטם הראשון הגדול בטיול שלנו. הנהג לא הסכים לעלות אותנו לחלק הקריטי והגבוה הזה. אז נאלצנו לנהל משא ומתן על מונית גדולה שתיקח אותנו למעלה ההר. גם בכביש המראות יפהפיים. עלייה קשוחה מדי לרכיבה עם תיקים, לכן זה החלק שבו לקחנו את המונית. והגענו אחרי שעה נסיעה ווואו, כבר נהיה מאוחר. לחיצת יד אחת עם הנהג ועפנו משם. ויה קלאודיה אוגוסטה מתחילה עכשיו. וכך באופן רשמי, אחרי העלייה הגדולה, מתחילים לרדת דרומה לאיטליה. אני בדיוק מדבר עם איתמר על הנהג מונית שהיה לנו עכשיו, שנסענו איתו, כאילו הוא נחמד אבל, הוא טורקי. ונסענו איתו בסבבה והכל, אבל אז שהוא גילה את העובדה שקוראים לי מוש, אז הוא שאל, תגיד, קוראים לך משה? אתם מישראל? יאללה, בוא נהיה גאים בזהות שלנו. יום השואה היום, אנחנו צריכים להיות גאים במי שאנחנו ומה שאנחנו. אז כן, אנחנו בישראל, חבוב. יש לך בעיה עם זה? סתם, לא אמרתי את זה, כי ראיתי את העין שלו מקפצת שם. באמת ראיתי את העין שלו מקפצת, ראיתי את זה ככה. להתחיל את המסלול. זהו, זה היה החלק שלנו עם הנהג מונית, הטורקי, האוסטרי, האחרון, בתקווה על הטיול הזה. איטליה, איטליאנו, אריבבצ'י. התחלנו את המסלול בשעה יחסית מאוחרת, זה היה ב-5, כשב-8:30 כבר השמש שוקעת, אז היה לנו עוד קצת זמן אור כדי לנסות להקדים את החשיכה. סע. השביל סגור, נמצא שם. שיפוצים, היינו צריכים עכשיו לעלות על הכביש. די מבאס. טוב, כמה קר פה? תעשה כמה קר פה?
טוב, אז הגענו עכשיו למלון, לא זה שמאחורינו, זה. כמו שרואים בשנייה האחרונה, התחיל לרדת גשם, יצאנו מאוחר מדי, חיפשנו מלון מאוחר מדי, אבל בסוף איתמר הביא הברקה, מצא מלון, אמר לחפש באתר, חיפשנו, מצאנו, ואיתמר הציל את הנסיעה, האמת. ויאללה, הולכים לנוח קצת. ביוטל! וכך הגענו לבוקר הראשון בוויה קלאודיה אוגוסטה באיטליה האוסטרית. חדר האוכל עם נוף מטריף לאלפים האוסטרים. טוב, בוקר טוב לאיטליה. היום התוכנית היא להמשיך לכיוון הזה. אנחנו נגיע אולי בתקווה ל-60 קילומטר הראשונים שלנו בלג אחד. הכוונה היא לג אחד עם עצירות כמובן. ומשם אנחנו נגיע לעיר די גדולה שנקראת מירנו. עדיין על הקלאודיה אוגוסטה, ותראו איזה נוף מגניב. וככה התחלנו את המסלול שלנו בתוך עמק יפהפה, ירוק להפליא. מסלול שנפתח נוף משגע. טוב, היום אני הבלוגר, ועצרנו באמצע משהו של תפוחים. יש כאן טבעה כזאת, תפוח ביורו, לוקחים את התפוח והתחלנו את האמון. עצירה ראשונה בבית קפה סופר מגניב. אנחנו הולכים פה להרביץ. טוב, אנחנו אחרי 50 קילומטר של רכיבה, שהכל כמעט היה בירידה, אבל עדיין שיפוע מתון נותן את האופציה לשים את ההילוך הקשה ביותר, פשוט להרביץ. איתמר מדגים איך הוא רוכב, פשוט שם את ההילוך הקשה ביותר ונותן לחץ מתון. וזהו, קילומטר 51, בסך הכל עבר סבבה. כן היו עצירות לממתקים ונינים, על מנת לשמר איזושהי רמת אנרגיה בגוף. הכי גרוע זה לרכוב ולהגיד, עוד קצת, ועוד קצת. לא, אני אעשה עוד קילומטר, אני אגיע לעיירה הבאה. זה לא נכון. צריך לעצור כשרואים, צריך לתדלק, משהו פה כל שעה. עכשיו אני לקחתי אסטרטגיית המנטוס, כמות אדירה של סוכר, לא בריא ביום-יום, סבבה ברכיבה. אז עצרנו לגלידה, קנינו עוגיות מילקה, נשלחנו בדרך, ויש לנו איזה סנדוויץ' כזה של חביתה שהכנו במלון, שהוא גיבוי למקרה ונהיה ממש רעבים. מבחינת אסטרטגיית אוכל, לא מצאנו את עצמנו רעבים יותר מדי במהלך כל הטיול הזה, אבל שוב פעם, קל מאוד להיכנס ללופ של רעב אינסופי. וצריך להימנע מזה, כי כשהגוף מוציא אנרגיה כמו עכשיו, ונכנסים למצב של רעב, יש תהליך בגוף שמתחיל להתיש אותו. אז לנסות לאכול כל שעה, אפילו ברמה של נשנוש קצר, וזה בסדר גם לדחוף סוכר, כי הוא מתפרק ישר. הולך ישר לאנרגיה. וזהו, אנחנו עוד שנייה מגיעים למרנו, ההר בצד ימין, שביל עם מלא רוכבי אופניים. הקלטנו את המסלול ואת המקטעים שרכבנו באמצעות אפליקציית סטראבה. זה אפשר לנו פשוט לראות את הסטטיסטיקות בסוף כל יום ולתכנן נכון יותר את היום-יום, להבין כמה עברנו וכמה אנחנו מסוגלים לעבור ביום של המחרת. אני שם קישור לפרופיל סטראבה שלי, כי מי שרוצה לעשות את המסלול יכול לקחת משם את קבצי הניווט. הנה, יש פה מים.
הגענו ל-Airbnb הראשון שלנו. ויצאנו משם לרכיבת לילה במרנו לאכול במסעדה. חשוב להביא גם פנסים, גם אם חושבים שנרכוב רק ביום. מה שכיף עם אופניים זה אפשר לבחור בקפידה איפה יושבים. תמר? אופניים. רגע, יש פה רק אזור להולכי רגל. כאילו אנחנו לא יכולים להיכנס פה. בוקר טוב למורנו, צפון איטליה. ישנו היום בבניין הזה. מה שמגניב בבניין, שזה בניין באמת די מקומי. ישנו עם הקהילה בדירת Airbnb. ה-Airbnb הראשון שלנו ever. מה שהיה חוויה די טובה. שאין הערים משהו כזה. עליי. כל המסלול מלא בנקודות כאלה, שיש שם איזה ספסל נחמד שאפשר לשבת בו, ופשוט לעצור, ליהנות מהטבע, לשמוע את המים, ולשבת ולתכנן בנחת ולסגור את המלון הבא שאנחנו הולכים לישון בו. ברוב המסלול יש המון ברזי נביעה שאפשר לשתות ולרפרש. והמסלול נפתח מחדש יפה מתמיד. כן, זה 23, זה מה שאתה רוצה. בשלב מסוים על המסלול הגענו לאיזה פיטסטופ ממש מגניב שמסביר על המקום. מסודר, מוצל, יש גם ברז שאפשר לרפרש. איזה יופי. בואו נקבל הסברים. בום. תענוג, עובד, נראה טוב. זה יופי פה. היום רגע, אני מגיע. החלק האומנותי של היום. פוקאצ'ה נוטלה. מאתמול, אבל... כן, מאתמול, אבל מלא באנרגיה. יצאנו לדרך שוב פעם, רעננים. תראו את העמק היפה הזה שנפתח מול העיניים. רכבנו לאורך נהר האדיג'ה והגענו לטרנטו. טרנטו היא עיר ליברלית עם אוניברסיטה ממש טובה, לכן יש המון צעירים בעיר וזה ניכר כי בתי הקפה מלאים. כמה מקומות שהגענו פשוט נתנו קצת זמן לשיטוט כדי לחוות את המקום בלי יעד ברור. לאורך כל המסלול במעבר בין אוסטריה לאיטליה ראינו את הפסיפס האנושי שמתחלף לנו מול העיניים. רכבנו בתוך העיר, היה ממש כיף, כי האופניים מאפשרים לנו להגיע למקומות ולחוות יותר מאשר ברגל. כמובן שרכבנו בין אנשים זה היה תמיד בזהירות המקסימלית ובכבוד גדול, כי אנחנו בסך הכל אורחים שם. בדקנו תחזית וגילינו שגשם יורד מעל אגם גרדה, אז קיבלנו החלטה לשנות מסלול ולהגיע לוורונה. ורונה נמצאת 100 קילומטר מאיתנו, אז החלטנו לקצר קצת עם רכבת. כן, זיג לימין. איווה. היידה. לא עד כדי כך. אתה אשכרה לראות טיפה. המטרה היא לעלות. יפה. שיטות של אבא.
לאורך כל הדרך שיירות של רכבי פורש חלפו על פנינו. וככל שירדנו דרומה, ככה נהיה יותר חם. עוד דבר מגניב לחובבי הבייקפקינג, השוקולד הזה היה נמס. אם לא הייתי שם אותו בתוך כאילו סוג של מקרר שלי, שהוא יחסית מבודד ויש שם איזה משהו שהוא קר יחסית, הוא שומר על הקור היחסי, אז הוא כאילו לא נמס ממש מהר, זה ממש טוב. זהו, וכמובן שזה נגיש על הכידון, אז אפשר לאכול תוך כדי לנשנש תוך כדי רכיבה. ויש פה גם דברים יבשים, קנינו פז, מצאתי סוף סוף את המנטוסים שלי, אבל רוב הסיכויים שאני לא אצטרך את הכל, כי א' זה יותר מדי מתוק, ב' לא יודע, מעדיף אוכל אמיתי. צאו! אחת ההחלטות הטובות שלקחתי זה להתקין את הקרניים האלה על הכידון. זה אפשר לי פשוט לשנות את התנוחה תוך כדי רכיבה, זה ממש עזר כדי לא ליצור לחץ על אזור מסוים לאורך הרבה מאוד קילומטרים. הרבה פעמים באזורים שטוחים נעלנו את הבולמים כדי לשמור על יעילות טיבוש. לאורך המסלול יש המון בתי קפה עם אוריינטציה חזקה מאוד לרוכבי אופניים. אפשר לעצור, לשתות, להתרענן ולהמשיך. פה מצאנו מסעדה ממש מגניבה שמכינה גלידה בעבודת יד. זה היה ממש מדהים כי זה סוג הדברים שמוצאים עם אופניים ופחות ברגל. לוורונה הגענו רעבים ברמות מאוד מאוד קשות, אז חיפשנו שם מסעדה בגוגל מפס ומצאנו איזה מקום טוב עם ביקורות טובות. ולאורך כל פעמים שבאמת ישבנו במסעדות וחיכינו לאוכל, האופניים היו תמיד במרחק של כמה צעדים מאיתנו. זמן להתארגן ולעשות סדר בחפצים ולהכין את היום הבא. וקדימה למילאנו, הפעם ברכבת, כדי להיפגש עם תיקי ההטסה שהזמנו עוד שהיינו באינסבורג. נסענו באפריל, אז היינו מוכנים לאירועי גשם קצרים, כמו זה שתפס אותנו בוורונה. אבל זה לא היה ממש בעיה, מכיוון שכל השלוליות וכל הדברים בסופו דבר מדובר על גשם די נקי ולא על בוץ שנדפק לגלגלים ולא מאפשר לנסוע. בסך הכל זה היה חוויה די מגניבה, כי ציפינו לקצת שונות בנוף. אגב, זו גם הסיבה שלא המשכנו לאגם גרדה. אם היינו ממשיכים לגרדה, היינו פוגשים את הגשם הזה במלוא עוצמתו. תענוג שהאופניים פה מאחורינו ברכבת למילאנו. תראו כמה מקום יש פה. כמה מטריקים, האמת שיום ראשון לנו גם כמובן ריק, גם מקום מצוין לאופניים ויש חגורת בטיחות שאיתה קושרים את העסק. כל הסיפור פה הוא רציב בטירוף. טוב, אז הגענו למילאנו, נורא כיף, נורא נחמד, אבל אנחנו בצרה קטנה. מסתבר שהמלון שקבענו אליו את השני לילות האחרונים, מחר מחרתיים, לשם הזמנו את תיקי הטסה, נמצא בכלל באזור שנקרא מודנה. מודנה זה 200 קילומטר מפה. אז אנחנו בתחנת רכבת פה, של מילאנו, כמובן בסטארבקס. מנסים לטפל בבלטם הזה. אז אנחנו ניסע למודנה, אנחנו נשען שם לילה בתקווה ונביא את התיקים לפה ידנית. ובתוך חצי שעה כבר היינו על רכבת למודנה. זו פעם שנייה שאנחנו צריכים לשנות מסלול ולחשב אותו מחדש תוך כדי תנועה. הגענו למודנה, לפחות העיר יפהפייה. פה אפשר לראות כמה אנחנו ממש אוף מהמסלול המקורי שלנו.
החלטנו שלא לחכות במלון לתיקי ההטסה, אז לקחנו מונית למרכז הלוגיסטי כדי לנסות לצוד את התיקים. חדשות מצוינות, הגיע תיק אחד למרכז הלוגיסטי של VRT, שזה חברת משלוחים של איטליה, והתיק השני נשלח למלון, אז אנחנו עכשיו בדרך למלון. שעה טובה ומוצלחת. תמר ואני הצלחנו להיפגש עם שני התיקים שלנו. הם מוכנים לסחיבה עם אופניים. זו דירת Airbnb שמצאנו פה. תם ונשלם המהלך הלוגיסטי הסופר מסובך הזה. אחרי שנרגענו מסגת תיקי ההטסה, הגענו לדירת ה-Airbnb שלנו. פירקנו את האופניים באופן חלקי והכנסנו אותם לתיקי ההטסה כהכנה לנסיעה שלנו למילאנו. חשוב לציין שכן עשיתי איזשהו סקר שוק לפני שרכשנו את התיקי ההטסה האלה, לא מעט סרטוני יוטיוב שמסבירים איך עושים ומה עושים, כי להזמין ולקבל את זה בפעם הראשונה בחו"ל יכול להיות טיפה ריסקי. אז עדיף לעשות את המחקר הזה עוד שנמצאים בבית בניחותא, ואז לבצע את ההזמנה. לא רחוק מדירת ה-Airbnb שלנו, הלכנו למוזיאון פרארי ולסדנה המקורית של אנצו פרארי. תראו איזה גודל התחנת רכבת הזאת. עצום וגדול. גודל. החלטנו לבלות את שני הלילות האחרונים בנמל התעופה בבן פנסה, במלון שרתון. מכיוון שבמילאנו היה את שבוע העיצוב, אז העיר הייתה נורא עמוסה וגם המחירים היו בשמיים. אז התמקמנו לנו במלון שרתון המאוד ארוך, ושאני אומר ארוך הוא באמת ארוך. ביום האחרון בהחלט בטיול יצאנו בלי תיקים לטיול אורבני, כיפי, בלי שום תוכניות, פשוט שוטטנו למקומים שרצינו לראות, ועל הפדלים רכבנו לאן שרצינו. עברנו בבית הכנסת הגדול של מילאנו, בבתי העץ היפים שראינו, ראינו מראות מגניבים, אכלנו אוכל טוב, והגענו למקומות שבו ראינו את הקהילה מבפנים, מקומות שהם פחות מתוארים בתוך עיר מתוארת כמו מילאנו. קלאסיקה. סול אופניים, סטייל, שדרות רוטשילד. קלאסיק. את בניית המסלול ואת הניווט עשיתי באמצעות אפליקציית BikeMap, שמאפשרת לקבוע נקודה A נקודה B, והאפליקציה עושה מסלול די טוב. ברגע שקובעים את המסלול, האפליקציה מאפשרת לבחור בין כמה סוגים של מסלולים, גם אם רוצים מסלול שצמוד לכבישים, או מסלול שנצמד אך ורק או כמה שיותר לשבילי אופניים, אפשר לעשות את זה דרך BikeMap, וזה נראה ממש טוב. יש את Open Cycle Map, ואפשר שם לבחור עם איזה מפות עובדים ואיך מנווטים במרחב. אפשר לראות אחרי זה את הפרופיל של הרכיבה, מפת גבהים. זהו, אחרי שקבענו את המסלול אפשר לשמור אותו, להוריד קובץ GPX ולהעמיס אותו למכשירים אחרים כמו גרמין. אני בטיול הזה ניווטתי עם שני מכשירים, גם עם האייפון וגם עם הגרמין, לגיבוי. זה היה מאוד מוצלח. פשוט שומרים את המסלול, מגיעים לתחילתו, לוחצים על פליי ומתחילים לנווט. טוב. אנחנו בקילומטרים האחרונים של מילאנו. ממש קוראים לתחנת צנטרלה. חוזרים למלון, שדה תעופה. וזהו, מילאנו סך הכל מדהימה. עיר יפהפייה. במעבר בתוך מילאנו אמור להיות
חלק מאוד מאוד מגניב של חלק ממסלולי אופניים כבר מסודרים ומוסדרים על ידי איטליה. המסלול הקיים שאנחנו רכבנו עליו כרגע נקרא איידה, ואפשר לשלב אותו כחלק מיורו ולוז. יכול להיות מאוד מעניין. וזהו, היה לנו כיף. יש פה איזה רחוב לא כל כך מעניין, אבל זה די הסוף. האופניים הולכים עכשיו לארגזים ולטרמינל. נהנית? הכי חשוב. תובנות הגיעו בהמשך. וזהו, זה הזמן להגיד צ'או צ'או. ביי ביי. Until I can wait for you, I'll wait for you, 'cause I'm not giving up, I'm not אמרו שטיול כזה הוא טיול של פעם בחיים, אבל כשאני מסתכל על הטיול שלנו אני מבין שזה רק הפרק הראשון. המסע הזה ממינכן למילאנו הוא לא היה רק על קילומטרים או פסגות, הוא היה על הרגע שהילד שלי פשוט הפך להיות השותף. התובנה הכי עמוקה שלי מהמסע הזה היא פשוטה. לא כדאי לברוח לתחביבים, כדי לקחת מרחק מהילדים. במקום זה כדאי להכניס את הילדים פנימה למשחק, להפוך אותם לחלק מהתחביב, מהתכנון, מהאתגרים. כי כשמצרפים אותם לעולם שלנו מרוויחים שותפים לחיים. והטיול הזה הוא אחד הטיולים הכי כיפים שעשינו בחיים שלנו. וזה הרבה בזכותו. אז תזכרו שבסוף החלטות גרועות מייצרות סיפורים טובים. ו-no plan is the plan. נתראה בטיול הבא. צ'או. I always do until my heart is black and blue.